נשארנו למה? בעילוי נשמתו, פנק את הלוחם של רועי ארבל, השם יקום דמו. אנחנו נמצאים פה 19 שנים לרצח הזה, פחות יום בתאריך העברי, פחות יומיים בתאריך הלועזי, אני טועה? תאריך לועזי, אני לא יודע, תאריך עברי, כן, בעוד שישי. כן, אז יש לו תאריך לועזי, ומחר זה התאריך, אם אני לא טועה, יהודי. יום שישי. יום שישי, בסדר, אז תהיתי כמה, זה יוצא יומיים. נמצאים פה עם החבילות הרבות שיגיעו ללוחמים, לפחות כמה של רועי ארבל. אנחנו נמצאים פה עם המשפחה, עם הבן. מחילה. וכמובן עם האח היקר איתן, שהתגייסו באמצע יום עבודה, באמצע יום לימודים, עם המבצע איתנו, לצאת איתנו לשטח, נסיעה לא פשוטה מבחינתם בדרום הר חברון. ועכשיו נפנק את הלוחמים, וכמובן נעשה מסע זיכרון הסברה תוך כדי, ושגם הלוחמות ובהמשך גם הלוחמים יצלם את כולם שלא קוראים לכם. בדיוק כמובן לזכר מהמבצע הזה, ו-19 שנים אף יהודי במדינה הזאת, אחרי ששבנו לפה, לעולם לא יהיה סטטיסטי. גם אם יעבור 20 שנה, אנחנו נעשה את החלוקות ללוחמים, ואנחנו לעולם לא נשכח את איש האשכולות, את הלוחם. רועי ארבל, השם קוראים לו קצין מצטיין בגולני. נכון, אחד מהם, נכון, אתה סיפרת לי בזמנו גם אחד מהראשונים שעבד בתחום הטכנולוגיה. זאת אומרת, העניין שמוטורולה זה היה יותר, עבד כמובן לא רחוק מהבית שלי, מוטורולה. זו תעשייה הרצליה. ואנחנו לא נשכח אותו ותקום את המסירות נפש שלו לקהילה, למשפחה. ואנחנו נצא מיד לחלוקה הזאת איתן. אתם רוצים להגיד משהו כמובן לזכרו, לספר קצת הסיפור אולי? מתקרב שלא תשמעו אותו. להגיד משהו לזכרו? כן. אני סתם מפרים. הצטרפו אלינו ללייב, חבר'ה. זה לא כל יום שאנחנו, בן של קורבן טרור יוצא איתנו, הוא היה בן חודשיים כמובן שזה קרה הטרגדיה הזאת. ספר לנו קצת, חננאל. היום הזה, כן? ספר קצת, כן? ספר על הרגשות שלך, איך זה משלך לצאת איתנו היום פה. היום עצמו אני לא אומר, הייתי כבר חודשיים וחצי. כמובן. אני יכול לספר, למשל, אני גדלתי בעצם בלי אבא מן הסתם. דבר חופשי, דבר מהלב. אנחנו עכשיו נחלק, אנחנו כמובן נפנק את הלוחמים לעילוי נשמתו, לזכרו, פה במחסומים באזור הזה. כמובן שרועי עלה פה על טרם לא רחוק מפה, באזור צומת שילת, לפי כמובן מה שקראנו בפורום של בוחרים בחיים, ובאזור תלמון זה קרה, נכון? באזור ה... כן, זה קרה באזור, איפה שהבגר, כן. הם היו בין המתיישבים הראשונים שם? כאילו, אחרי השחרור? בשכונה החדשה. כן, בשכונה החדשה. בשכונה החדשה בתלמון. אז קיבלנו את הבשורה הקשה באותו יום. בהתחלה הודיעו שהוא פצוע קשה, אז לפי האנשים שהגיעו הביתה הבנו שזה לא מדובר רק בפצוע קשה, אלא שלצערנו הרב איבדנו אותו. היה יום בלתי נשכח. אני חי את זה, אני מניח שלא רק אני, כמובן כל המשפחה חיה את היום הזה מאז יום-יום, שעה-שעה. ואיבדנו אח יקר בדרך לביתו בתלמון. וזה אבדה שאין לה... אין. אי אפשר למלא את החלל, אבל משתדלים לעשות כמה שיותר טוב. עם ישראל, ארץ ישראל. לגמרי. וזה אנחנו תמיד מגויסים. משתדלים להיות מגויסים. לגמרי, וזה כבוד עבורנו לעשות אתכם בשיתוף פעולה, את החלוקה היום לזכרו, לעשות טוב, עשה טוב, הכרת הטוב, וכן הלאה ללוחמים. רק אזכיר שחננאל הוא אחד משלישייה שנולדה... שאיזה סיפור. נולדה חודשיים וחצי לפני שהוא נרצח. חננאל היה בבית חולים, והוא היה קצת קטן בלשון המעטה. קצת קטן. והיה צריך לעבור פרוצדורה רפואית כזאת ואחרת. ואפילו היה חשש כזה ואחר לחייו. ורועי אמר, הוא דיבר עם חגית, עם אשתו, עם אייתו, הוא אמר, אנחנו נקרא לו, הוא יהיה בסדר, אנחנו נקרא לו חננאל. כך הוא אמר. איזה
איזה יופי. ואחר כך, אחרי חודשיים וחצי הוא נרצח, ואבא שלנו היה סנדק שלו, של חננאל, ולזכרו קראו לו גם חננאל, וגם לזכרו של אבי, חננאל רועי. איזה יופי. השם יקרא, ובאמת חומרים. חננאל מכיר את אבא מהלב והנפש, מהסיפורים. הוא קשור אליו, איך הוא אמר לי, זה שבוע שאני חולה. שבוע שאת ההזכרה של אבא, אני חולה. נכון, נכון. זה למרות שבעצם הם לא זכו להתראות, אבל הם זוכים להתראות בדרך שלהם, דרך הלב ודרך הרגש. כן. ואני בטוח שזה... קורה עכשיו וכו', זה באמת לעילוי נשמתו של לוחם, כמו שאמרת, היה קצין כן. בגולני, התחתן, חמישה ילדים נולדו, ברוך השם למשפחה. לצערנו, פיל חייו נגלה, לצערנו אז. אסון גדול, שיר חבישה, חמישה ילדים. אביו, דוד ארבל, זיכרונו לברכה, אבא שלנו היה הסנדק של הבוכר הזה. בוכר אמיתי. הייתה לנו לחלוקה היום. כן, כמובן רצו שגם אנחנו נמצאות פה הלוחמות, אנחנו עכשיו נפנק אותם במארזים ל... כמובן, לא, השורה התחתונה לא שוכחים את רועי ארבל לשם מקום דמות, 19 שנים לאחר הרצח, שאחריו כמובן משפחה, מפעל חיים עשיר, גם בהתיישבות. והנה יש לנו פה את אישי שלנו שהוא כבר מוכן עם האיש והחטיפים. בנות, בוקר טוב, מה שלומכם? כמה לוחמות אתם פה? ארבע. וגם הלוחם נמצא איתנו פה? חבר'ה, שיהיה לכם טוב, אתם לוחמי מחסומים, הרבה פה, הרבה פיגועים, לא מעט פה פיגועים באזור הזה, באינתיפאדה האחרונה, גם באזור הזה, במחסום בלו רחוק מפה, ואתם שומרות על עם ישראל. הנה כבר חננאל מפנק אתכם, כמובן, בחבילת פינוקים, יש שם הכל, קצת חמוץ, קצת מלוח, קצת מתוק. כן, אם אתם לא אוהבות משהו, משם אפשר להחליף ביניכם, למשל, אם מישהו אוהבת יותר את החמוץ, את המלוח, יש לכם הכל שם, שהכוח שימו בצד, לא רוצים להפריע לכם. אבא שלו נרצח. כן. כן, היום 19 שנים לרצח מזעזע, כן, בערך כמה 20-30 קילומטר מפה? לא הכיר את אבא שלו. כן, פשוט אסון. כן, אנחנו פה כמובן מסבירים פה, חבר'ה, שתפו את הסרטון הזה, ובאמת, אם אתם יכולים, אפילו שימו לב ללינק שם במלל של הלייב, תנו כמה שאתם יכולים, תרומה. צדקה, סעיף 46 להחזרי מס כמובן מוכר, אם אתם יכולים לתת, כי אתם תראו את החבילות המפנקות, הנה ישי פה יציג לכם אותה, הנה תראו איזה יופי מרותק, חבל על הזמן, ישי מחול, מדגים את החוצה של אם תרצו, ואנחנו פה עם המשפחה השקולה כמובן, עושים טוב, מפיצים אור, כמו שרועי היה עושה, כמו שהוא היה מעורר השראה אצל כולם, קצין, קרבי, לוחם בגולני, קצין מצטיין, לא שוכחים אותו, אף יהודי שנרצח הוא לא סטטיסטיקה, כן. תודה רבה בנות, תשמרו עלינו, יישר כוח. אז בשביל להגיע למחסום, אתם אומרים, אתם ממליצות לעבור את הגשר, נכון? בסדר, ושם גם יש לוחמי מעברים? כן. יופי, בעזרת השם, נגיע אליהם, ונסיים את הלייב הזה, ונמשיך במבצע. יאללה חבר'ה, טוב, אנחנו פה קצת, פינקנו פה ארבע לוחמות, ואנחנו מתוך עשרות מארזים שהבאנו היום 10% כבר חולקו, ואנחנו ממשיכים, תשתפו את הסרטון הזה, מחר הכנס הגדול של תנועת אם תרצו, מי שתפיק להירשם. שתבוא עליו הברכה, אנחנו מפוצצים כבר ובאמת יום גדול עם הרבה אנשים, כל המחנה הלאומי, חברי כנסת, שרים, אנשי תקשורת וכל מיני גם שגרירים שעבר יבואו הכל מהכל ואנחנו נמשיך כמובן במסע הפינוק הזה בסדר הלוחמים שלנו, הנה שפה אנחנו כבר רואים את המשפחה השכולה שעכשיו עושים מסע כמובן לזכרו ועילוי נשמתו של אביו של רועי, של חננאל רועי ושל איתן היקר ואנחנו נעבור את הגשר הזה ישי, אתה פה לא מזמן היית לוחם, אתה יכול להבטיח אותנו שאנחנו עוברים פה בגשר הזה? כן, אתה תבטיח אותנו עם החבילות, בעזרת החבילות ברוך השם יפה כן, כן, כן כן, עוברים במעברים פה כן, רק פה נהיה ערניים כמובן, כי בעבר פה כבר היו פה עניינים, אנחנו ערניים, אבל אנחנו לא לשכוח פה, כמובן, ארץ ישראל שלנו, ואף אחד לא ירתיע אותנו מללכת פה, תצטרפו אלינו, כמובן, לחלוקה שלנו, לפני שאנחנו
זאת אומרת שיכולנו גם שם לפנות אותם, אבל בסדר. עדיף שנעבור בגשר ולא בכביש. אני עולה פה לענוף של אזור בנימין. עכשיו ב-43. פה לעצי הזית. לא רחוק בבית חורון. לא רחוק בצומת שילת, שגם כן... גם פה באזור של המחסומים. אני מחסיר את פיגוע מחסומי בל. לפני חודשיים ניסיון בא לרצוח את הלוחם שהיה שם. הלוחמת, מיד נגיע לה מחסום עצמו. אישה ישר כוח, איך הפינוק לוחמים הולך בימים האחרונים בתור איש המדיה החדש, באיש המדיה החדש באנגלית של אם תרצו. נעים מאוד, נעים מאוד, תמיד זכות גדולה לבוא לחזק חיילים. כן, תור לוחם לשעבר זה זכות. אני יודע, פעם דאגו לך, היום אתה דואג להם. בדיוק, אני יודע שבפן האישי כלוחם, כשאתה מקבל אריזת חטיפים ושוקולדים, אין הרבה יותר דברים טובים מזה. זה באמת זכות להיות ככה בצד השני שמפנק ונותן לחיילים. בהחלט, בהחלט. תמשיכו לעזור לנו. חבר'ה, אני רואה שאתם נמשרים איתנו בלייב המרגש הזה. 19 שנים לרצח של רועי. ואנחנו, תישארו איתנו, תישארו עמנו. אנחנו כבר ממשיכים בפינוק הלוחמים. עוד שאנחנו יכולים גם לחצות שם באיזה מיני סיכון קטן, אבל אנחנו נשארים פה דרך המעברים. עשרות לוחמי מעברים יקבלו היום פינוקים בלי עין הרע. נגיע לכולם בעזרת השם. והנה המשפחה כבר מאחורינו, אנחנו כבר נתאחד איתם במעבר. בואו נשיתנו לנו לעבור פה, לא פשוט העניין הזה. אין כאן שיתנו לנו לעבור, אני לא יודע. אולי בוא נראה. עושים את הבידוק הביטחוני, העניינים. בוא נראה איפה אנחנו. סליחה? טוב. נראה לי בכל זאת היינו צריכים לחצות שמה. אבל אנחנו בסדר, זה חלק מהם. אנחנו נמצא את הלוחמים שלנו, את לוחמי המעברים שלנו. טוב, פה חונים העובדים הפלסטינים שלא היו לעבוד בתוך תחומי ישראל. אבל השאלה... טוב, יכול להיות שבכל זאת היינו צריכים לחצות את הכביש שמה, כי כרגע אני לא רואה אופק איך אנחנו מגיעים ללוחמים וללוחמות שלנו. בוא נראה, אם נראה מישהו מאיתנו פה אולי גם יפתח לנו. אינטרקום. אה? אינטרקום, איך לא חשבנו על זה? שימו פה לב, אנחנו פה. פה אני מעריך. כמובן אנחנו נפגש באינטרקום שוק נוסף. חבר'ה, תישארו איתנו, אנחנו עוד שנייה מגיעים ללוחמים. תדפקו עוד טיפה ואתם תראו עוד מבצע. זה מעורר השראה. זה כן. איך לא עלינו, חנאל, איך לא עלינו על זה מקודם? כן חבר'ה, פה אני לא, אני מוריד את הרזרות ברשותכם. נכון, אנחנו נקפיא את הלייב. נקפיא אותו. טוב, אנחנו נראה לי באמת צריכים לעבוד דרך הכביש. הלוחמות קצת עשו אותנו. יש פה לוחם, סליחה? מגבניק מישהו? לא, זה לא מכאן. איך מגיעים לשם? סליחה? לא מכאן. טוב. היא טעתה אותנו, הלוחמת הצעירה. טוב, היא לא ידעה אם הם. שם זה מאיחוד והצלה ופה זה יחידה אחרת לגמרי. כן. אנחנו באנו להביא לכם, לכל הלוחמים פה, הבאנו להם חבילות. אנחנו לא באנו. אז איפה הלוחמים? רגע, צריך לעבור עוד פעם את הגשר? לא לעבור את הגשר, אבל איזה גשר. איפה? יש יציאה לכביש פה? כן. יופי, נהדר. זה מהקרוסל. מהקרוסל. זה מהקרוסל. איפה יש יציאה לכביש, זה השאלה? אולי יציאת חירום פה? שומעים את זה לך, אני מבעלים פה, אני מבעלים פה.
יופי, יופי, נדע, טוב, קיבלנו מישהו? יש קרוסלה, כן, איזה קרוסלה. לא מבטרים? לא מבטרים? טוב, אנחנו יכולים פה להמשיך, עברנו את המטרה. תודה שנשארתם איתנו. תודה רבה שנשארתם איתנו. אנחנו מגיעים עכשיו ללוחמים שלנו, לא צילנו בתוך המתקן. או. ברוך השם, עכשיו אנחנו נצא למחסום. שר כוח, שר כוח, עוד שאנחנו מגיעים ללוחמים. חמוד, צלחנו את זה, צלחנו את זה, ובעזרת השם, אתה מסתדר אישה עם החבילות? פה צריך להיות כמה לוחמים, לוחמי מעברים. כן חבר'ה, זהו, עכשיו זה רגע, אני רואה שאתם נשארים איתנו במסע המעניין שעברנו פה. איפה לוחמי המעברים שלנו? עוד מעט נמצא אותם. חברים, שלום, מה שלומכם? אתם פה לוחמי מעברים, באנו לפנק אתכם היום בחבילות טעימות. אתם שומרים פה על ארץ ישראל. מותר לכם? מותר לכם? אתם יכולים לשים את זה בצד, אתם לא צריכים עכשיו... ולריה, כן, ראינו עכשיו את ולריה שם, בזה, נו, איך קוראים לזה? בצד השני, כן, שלחו אותנו לפה, אמרו לפנק את הלוחמים מעברים. אבל שימו את זה, אנחנו לא רוצים כמובן להפריע לכם מבצעית. אוהבים אתכם, חבר'ה, היום מבצע, פיגוע לפני 19 שנה, נרצח כמה... כי לא ידענו, אחת הלוחמות של האיחוד וההצלה אמרו לנו... כן, את רואה עשינו, תשגינו, טעינו, ועכשיו אתם מקבלים פינוק על הטעות שלנו, בבקשה. בבקשה, בבקשה, בבקשה. כמה לוחמים אתם פה סך הכל? תשעה לוחמים, קדימה. הנה חבר'ה, אנחנו מפנקים לו, חזרנו למהות שלנו. תראה לו שיבחר משהו הכי אוהב, יש פה כל מיני הרכבים, שימו לב להרכבים. הכל מכם חבר'ה, הכל בזכות התרומות שלכם. הכל בזכות התרומות שלכם. הנה איתן פה עוזר להם לבחור. כן, נעביר לתכם לשם, נחצה את הכביש בזהירות. כן, כן, בוא איתי, חננאל, בוא נפנק אותם ביחד. רק בוא, הנה, יפה מאוד. הנה, באנו לפנק אתכם ללכת. כן. בוא תקחי, אנחנו אוהבים אתכם. אתם שימו בצד, זה לא תרומה, זה מחווה. אני אגיד לכם, בבסיס שלנו פה למעלה. כן. אתם רגע? כן, אפשר להגיד, צריך לעשות סיבוב. אנחנו דורשי ציון ודורשי פינוק לוחמים. יכולים רק לשים את זה לידכם? אבל יש בסיס צבאי פה למעלה. אנחנו מכירים, זה מוצב של כפיר או משהו כזה, לא? כן. תראי, אנחנו משאירים לך פה, על השולחן. כן, לך אנחנו... לא, בסדר, בסדר, אנחנו פשוט איזה... טוב, בוא נמשיך למוצב בעזרת... רגע, אבל מי שכבר קיבל, קיבל. טוב, אז אנחנו ממשיכים. יאללה, בואי, שי. בואי, שי. חבר'ה, אוהבים אתכם, תודה רבה שאתם שומרים עלינו. אתם עושים עבודה נהדרת. לא יירצח פה אף יהודי בזכות המסירות נפש שלכם. לבדוק אותם ולהיות אחראים על הביטחון. הנה, אנחנו רואים פה את, כמובן, את איתן, נותן להם מכל הלב, מפנק אותם. החבילות יחכו להם עד סוף המשמרת, כרגע. אסור לנו בזמן מבצעי להשיח את דעתם, לכן זה מחכה להם כמו שאתם רואים פה. ברוך השם, קצת אנחנו נותנים לחיילים פה קצת השראה. כן, מסירות נפש, מסירות נפש הכי יקר. הכל טוב. כן, לא, לצאת ככה, אתה יודע, מהישיבה, באמצע היום, הנסיעות, יש משהו אלמנטים כזה, כן. אבא שלך, זיכרונו לברכה, היה לוחם גולני, מצטיין, נתן ברות באמת, עשה דברים גדולים. זה מסירות נפש. זה מסירות נפש, נכון. וגם בהתיישבות, בלפתח את ארץ ישראל, וכמובן את האחיזה היהודית. אז חבר'ה, אנחנו בנימה זאת, אנחנו נסיים את הלייב הזה, אנחנו עשינו את זה קצת יותר ארוך מהרגיל. כמובן, רוצים להגיד לכם ש... כל כך חשוב, הנה, אתם נמצאים איתנו, אתם לא ראיתם, כל כך חשוב, חבר'ה, שתפתחו את הכיס, תתרימו לזה דרך, אנחנו עושים טוב ללוחמים שבאים לפה, ולא שוכחים גם את המשפחות השכולות, ולא שוכחים את הביטחון של עם ישראל, ואף יהודי שנרצח, אנחנו לא נדע עולם, נשכח אותו ונדלק. כמובן, על המאורע שקרה, כאילו היה מדובר בסטטיסטיקה מסוימת, כל יהודי זה עולם ומלואו.
תפתחו, יש לכם בלינק, כל סכום שהוא הולך ישר ללוחמים המתוקים שלנו פה, היום אנחנו במחסום הקמברות ונמשיך לכיוון המוצב, שיהיה לכם יום נפלא, כל טוב, שיהיה לכם המשך יום נעים.